עכשיו זה אותו שידור חי, רק עכשיו זה בעברית. נחכה שמישהו יגיע. בכל מקרה השידורים משמרים בפייסבוק כווידאו, אז אי אפשר לראות את זה אחר כך. בוא נראה אם מישהו מדוברי עברית מתחבר לשידור. אני מזהיר מראש שהשידור הזה יהיה בעברית, אז מי שלא מבין עברית לא כדאי לו להמשיך. Если кто-то не понимает иврит, то лучше отключаться сразу. Я хочу сделать этот трансляцию на иврите. Окей. לא משנה. אני אמשיך בעברית בכל מקרה, כי זה ישמר כהקלטה בפייסבוק, ואז חבר'ה ישראלים שלא מבינים רוסית יוכלו אחר כך לצפות ולהבין על מה מדובר. אני עושה סיכום קצר של יום, יום ראשון, יום ראשון של השבוע, יום ראשון של התחרות. בקצרה, היום היה די מוצלח, יחסית לשנה שעברה בכלל, כי השנה בסוף היום בשקילה של שעה 5 כבר 15 קבוצות הם מדגים, בעצם זה לא רגיל בשבילנו. תפסו סך הכל 61 קרפיון במשקל כמעט 132 קילו, שזה עוד פעם בשביל יום הראשון זה דווקא תוצאות די טובות. אני כבר אמרתי ש... טוב, זה דעה שלי, בגלל שאחרי פתיחת הסגר כל העם פשוט רץ לכנרת וכבר שבוע היו פה דייגים, אז יכול להיות שאותם דייגים חובבנים שהיו פה הם איכשהו הצליחו למשוך את הדגים מהעומק, וכרגע זה הקצפת מה שנקרא, נראה מה יהיה אחר כך. מי שלא ראה את הטבלה, אז אני פשוט אגיד רק את התוצאות של מי שנמצא במקומות ראשון, שני ושלישי. המקום הראשון זה קבוצת בינגו, זה ירודקין ולאד קורבטוב סרגי פרידיולי, זה מקטע A, סקטור 6. עכשיו קבוצת קרסיקי, שזה בעצם מילינקיס קונסטנטין, יוקיליס אלכס וחרסונסקי קונסטנטין, סקטור 17, מקטע C, הם במקום השני. ובמקום השלישי זה קבוצת בבור אלפוקס, פשע סרגי, בלן אדי, וכרגע זה קפנולין ולרי, שהתחלף אחר כך עם קוקולי ואנדרי, שיחליף אותו בסופו של דבר. זה שלוש הקבוצות שבעצם הם כרגע במקום ראשון, שני ושלישי. ממש קרוב אליהם זה קבוצת אסה, שהם גם בסקטור C, בדוגית אצלנו, בצפון. ארבע קבוצות בלי דגים, שבסדר, ביום הראשון זה ממש בסדר, אז בהרבה מקרים יש מעל חצי מהקבוצות בלי דגים ביום ראשון, זה בסדר. מחר אני אנסה לעשות שידורים מהסקטורים, מהקבוצות. מה יהיה בהמשך לא יכול להבטיח, כי ביום שלישי, עד כמה שאתם יודעים, יש שינוי במזג האוויר. פה מבטיחים בכלל סערה לא נורמלית, עם הרוח עד 70 קמ"ש, גשם וטמפרטורה בסביבות 5 מעלות. מקווה שקבוצות איכשהו ישרדו. אני דווקא בסדר, אני קיבלתי חדר בנפרד, ליד המשרדים של הנהלת החוף, יש לי חשמל, מה אני עוד צריך? יש מקום. משולחן, יש מיטה, לא צריך יותר מזה. השופטים הקימו מחנה בערך 70-100 מטר מפה, ליד מקלחות, עשו אותם בצורה שאמורה להגן על המחנה מפני הרוח והגשם. עונה לאיציק, עד מתי אתם בתחרות?
אנחנו ה-19 עד יום שישי, ב-11 בבוקר ביום שישי, צפירת סיום התחרות, בשעה 2, טקס הענקת הפרסים, מה שנקרא. שהשנה זה מאוד שונה ממה שהיה קודם, כי הטקס התקיים במקום פתוח. אני חוזר, איציק, 19 בפברואר. בלי גג, ואם יהיה גשם זה יהיה מאוד מסופח. אבל בסדר, נסתדר, נעבור גם את זה. זהו, פחות או יותר, נראה, כאילו, אני מחר גם אני אעשה אותו דבר. זאת אומרת שבשעה 10 אני עולה לשידור חי ברוסית, ובערך בשעה 10:20, 10:15, 10:20, פלוס מינוס, אני אעשה אותו דבר גם בעברית. אז אם אתם רוצים לשאול משהו, לפחות בצ'אט, אז תסתכלו בזמן הזה, פלוס מינוס, מה קורה, בסדר? בואו נסיים בקטע הזה. צריך ללכת כבר לאבד תמונות ולהעלות אותן לפורום. נתראה מחר, אני מקווה שלא יפריע שום דבר. לכולכם לילה טוב, ולספורטאים לילה לא טוב, מה שנקרא, בלי שינה. גם לשופטים כמובן, שאם לקבוצות יהיו דגים בלילה ולא יהיה מקום לשמירה, אז הם ירימו את השופטים המסכנים שאמורים בלילה לקום וללכת לשקול. תודה לאיציק, לאיציק ולמרקו, לא יודע איציק, מרקו, מה השם והשם משפחה. אנחנו ננסה לשמור על עצמנו, אבל זה לא פעם ראשונה שאנחנו נתקלים במזג האוויר לא טוב. זה שנה שעברה היה מזג האוויר לא טוב, לפני שנתיים היה אותו דבר, ואני לא יודע עד כמה הוא יכול להיות יותר גרוע ממה שכבר עברנו. אני זוכר אותו לפני שנתיים, שלכמה קבוצות, לא מעט קבוצות, פשוט נשברו כל האוהלים וגזיבו. מרקו זה שם משפחה, הבנתי, אז איציק, בסדר. אוקיי, אז תסתכלו בפייסבוק בסביבות שעה 10:15, 10:20, ואני אעלה לשידור בעברית, אספר מה קרה במשך היום. נכון להיום, כמו שאמרתי, לא היה משהו יוצא דופן. היה קטע אחד, שאני לא שכחתי להגיד את זה ברוסית, הרי חוף דוגית וחוף צילון הם מוכרזים כחוף שקט, כאילו המוזיקה אסורה פה. וקיבלתי טלפון מאחת מהקבוצות, מצילון, שיש להם שם דיסקוטקה. הם צלצלו אליי, היה קטע מאוד מצחיק, אני צלצלתי למנהל החוף, הוא לא זיהה אותי, לא יודע למה הטלפון שלי לא אצלו לא רשום. הוא שואל, מה קרה? אני אומר לו, תשמע, החוף צילון הוא חוף שקט? אומר, כן. אז למה יש שם דיסקוטקה? אומר, אז תזמינו משטרה. עם מי אני מדבר? אני אומר, אנדרי מישרפיש. אנדרי מישרפיש. עכשיו אני שולח לשם אנשים. ככה זה עובד. בקיצור, תוך כמה דקות הם שלחו שם עובדי חוף, הם דיברו עם כמו שהם אמרו, צעירים נחמדים, והם הבינו שלא כדאי להסתבך עם העובדים, שמו את הרמקול באוטו, וזה נגמרנו. זה תכלס מקרה יחיד שקרה במשך היום. זהו, בזה נגמר הסיפור, נגמר היום, יום ראשון, 14 בחודש. קבוצות ממשיכות לעבוד, כאילו עושים משמרות, חלק הלכו לישון וחלק ממשיכים לעבוד, ואחר כך הם מתחלפים באמצע הלילה. ויש להם ככה 5 ימים, חבר'ה, אל תשכחו, 125 שעות ברצף, ללא הפסקה, על החוף, תחת גשם, רוח, ולפעמים רשתות שפרוסות מול הסקטורים. אבל זה המציאות שלנו. תודה רבה לכם שהייתם בשידור. כמו שאמרתי, ב-10 מחר בערב שידור ברוסית, 10:20 בערך שידור בעברית.
לילה טוב לכולכם. תודה רבה.